שלום לכם וברוכים הבאים לזמן כנסת. אנחנו כאן מהאולפן בירושלים, הכנסת בפגרה, ולכן השבוע הקרוב אנחנו נשדר מהאולפן, עד שנחזור לכנסת. אז ברוכים הבאים, מקווה שאתם בטוב. שלום לגיל ביילין. אהלן. שלום ליאיר לוי, עורך אתר פלורליסט. שלום. מה העניינים? בסדר, ברוך השם. אנחנו נדבר תכף על ההפגנות. כן. גיל, מה המצב? מה המצב? בסדר גמור, תשמעי. כן. קוראים דברים מרגשים. תגיד לי מה בתוך מרגש. חמוץ. כן. קוראים דברים מרגשים. כן. הנסיעה מחר לאמירויות, זה דבר חשוב, זה דבר מרגש, זה דבר, כן, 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 היום הרבה שבחים לביבי וגם הרבה ההפך. הסרת החרם אחרי 50 שנה, מדהים. וזה לא מקבל תעודה בשום מקום לצערי. זה פותח חדשות. לא ראיתי שזה פתח חדשות. ברדיו זה פתח חדשות. אוקיי. אפילו בגלי צה"ל. אתמול ראיתי מהדורות חדשות פחות תפס. מדובר פה במשהו היסטורי. בקנה מידה היסטורי באמת, מדינה ערבית שמסירה את החרם הכלכלי, נפלא, מדהים. תכף כן. נראה את ההצהרות של נתניהו. חרם שהם החליטו עליו בשנת 72, ופתאום פעם ראשונה אחרי כל כך הרבה שנים הסירו את אז החרם. אז הטרנספורמציה, השלמנו אותה? אתה שם מחל בקלפי? אגב, לא, כמובן. אבל אחרי עידן נתניהו, יהיה מעניין אצלכם. מה זה אצלנו בימין? בכלל, כן. כן, כאילו, לשנות את הסדר. אבל למה, אבל תגיד, מעניין. אבל תגיד, למה אני קוראת את תורי סוף השבוע וכולם כאילו מאוד חמוצים, והאמירויות, זה הביאו את ה-F-35, את כל הספין הזה של ה-F-35, ונתניהו וזה. קראתי מאמר בישראל היום, של יוסי ביילין. כן. ביום שישי האחרון. אתה מכיר אותו קצת. מכיר אותו קצת. הוא לא נחשב מאוד ימני, הוא נחשב אולי אפילו מאוד חמוץ, אבל במאמר שלו הוא כעס מאוד על הפלסטינים. מה שהוא אמר שם זה שהפלסטינים, מילא זה שהם תוקעים את עצמם, זה פחות אכפת לנו, אבל הם תוקעים אותנו כל השנים האלה, ועכשיו, כשרואים שהמדינות האחרות נפתחות אלינו, ובאמת מסירים את החרם וכולי, אז יכול להיות, ונדבר על זה עוד הרבה היום, שבסופו של דבר, התהליך שביבי התחיל עכשיו עם דובאי, וימשיך בעזרת השם עם האמירויות הנוספות, יהיה איזשהו מנוף שילחץ על הפלסטינים לנורמליזציה איתם. זה כל האסטרטגיה. יאיר, אתה רוצה להתייחס לעניין הזה, או שנדבר הפגנות ו... כן, מעדיף. אבל תברך, כאילו מברוק. אני מברך, ואני כואב על זה שמה שהזכרת, שלא משפחים את זה, חמוצים וכאלה, אמרו F-13 ו-F-35. הם חיפשו בכוח כי זה נתניהו. קשה מאוד לפרגן נתניהו. זה מוכיח שהם לא שונאים אותו, שונאים, אני לא יודע אם זו המילה, אבל מה שהם תאהבים אותו זה לא בגלל שהוא לא עושה שלום. או משהו, זה בגלל שזהו, לא אוהבים אותו וזהו. כן, ופתאום שלום, וזה לא בדיוק שלום, וזה לא, ואין לנו איתה מלחמה. גם אם הוא יהפך לרבין, עדיין לא יתרגו אותו. טוב, בוא נראה את הדברים של ראש הממשלה נתניהו, במסיבת עיתונאים עם קושנר ממש לפני שעה קלה, ונשוחח לאחר מכן. The day will come, and it won't be far away, when we will ask, how could it have been any other way? Because today's breakthroughs will become tomorrow's norms. It will pave the way for other countries to normalize their ties with Israel. I think for far too long the Palestinians have had a veto on peace, not only between the Palestinians and Israel, but between Israel and the broader Arab world. And if it were up to some of these Palestinians, Israel would have to withdraw to the indefensible 67 lines, expel over 100,000 Jews from their homes in our ancestral homeland, divide our capital, Jerusalem, flood Israel with descendants of refugees, put our country at risk while still refusing to recognize the one and only Jewish state. Now, this has been a long-held position on them. I told Jared and the delegation that on the 100th anniversary of the Balfour Declaration, 3 years ago, they were suing Britain. They planned to sue Britain for the Balfour Declaration. So if we have to wait for the Palestinians, we would have to wait forever. טוב, אני חושבת שזה באמת המשפט המנצח. אם נצטרך לחכות לפלסטינים, נחכה לנצח. נתניהו בעצם משנה את רול האסטרטגיה של השמאל, ותסלח לי גיל, האסטרטגיה של השמאל הייתה, נעשה שלום עם הפלסטינים, ואז כל העולם יבוא. נתניהו אומר, אנחנו נבוא מעוצמה, נעשה שלום עם מדינות אחרות, הפלסטינים לא תהיה להם ברירה. ועם כל הכבוד, הוא שם את הפלסטינים, את מה שנקרא הבעיה הזאת,
לדעתי יש לנו איתם מלחמה, כן? לא סכסוך, מלחמה, ארוכת שנים, אבל הוא שם את הבעיה הזאת בפרופורציה הנכונה. והוא אמר, הם לא מנהלים את העולם, יש פה דברים הרבה יותר גדולים, עושה שלהם עם האמירויות, ומי שרוצה, תפדל שיבואו. הוא לא המציא את הגלגל בקטע הזה. הוא שינה את כל המדיניות של השמאל. עזבי שמאל. אוקיי, עזבתי. בסוף ימין עושה שלום בדרך כלל, נכון? ימין מפנה שטחים, ימין עושה שלום, וזה בסדר, כל הכבוד לו. אני לא בא ומנסה לחפש איפה זה לא טוב. בגין עשה שלום עם מצרים, לא עם הפלסטינים. רבין עשה שלום עם ירדן, לא עם הפלסטינים. זאת אומרת, הוא ממשיך פה משהו, ואני שמח שהוא ממשיך את זה. הוא לא יודע כיום להתמודד. השוואות שלך לא כל כך טובות. כי שם מסרנו, ויתרנו, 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 ויתרנו. נתניהו עושה שלום מתוך עוצמה. תראי, גם תגיד לי שזה לא נכון. לא, קודם כל, אני מברך, אני התחלתי היום בלברך. בזכותך היום. ואני ממשיך עם זה, זה לא ש... אבל, לא, באמת, כל הכבוד וזה מרגש. גם אם היינו עושים שלום עם שוויץ, בלי קשר נתניהו או לא נתניהו, גם לא היינו צריכים להחזיר שטחים. זה לא הסיפור שלה להחזיר או לא להחזיר. הם לא פה פיזית, אין מה להחזיר עכשיו או לא להחזיר. אף אחד לא צריך להחזיר לאף אחד. וזה יופי של דבר. העניין הוא שבאמת גם הקודמים לו שהצליחו לעשות את זה, שהם היו בודדים מאוד, שניים סך הכל בכל יותר מ-70 שנה של מדינת ישראל, שעשו את זה, עשו את זה לא עם הפלסטינים, וגם יש פה איזושהי מוכנות של האמירויות עכשיו, שכמו שאמרת, הם הטילו עלינו חרם אפילו משנת 72, פתאום הם יפתחו, זאת אומרת, זה גם תהליכים, גם מירדן עברו איזה 25 שנה, מתי זה, 94, עברו יותר אפילו. כולם עברו איזשהם תהליכים של פתיחות. זה לא שפתאום ב-93 במקום אוסלו אפשר לעשות שלום עם דובאי. כן. לא, לוקח זמן והזמן הזה קרה, וטוב שזה קרה. טוב, בואו נדבר על המחאות. ובלי אבל. ובלי אבל. שפו. בוא, לא, שאני יודע שאתה יודע גם את זה להגיד שצריך כל הכבוד. בואו נתחיל עם המחאות. אני רוצה ש... יש לנו כמה סרטונים לצפות בהם, אותי הם היממו, בואו נראה את הסרטון הראשון. טוב, יאיר, נתחיל איתך. מה זה, התקווה זה שיר מפלג? מה קורה שם בהפגנות? תראה, אני יותר רוצה להתייחס לקטע שיש פה גם חרדים, בואו נכבד אותם. גם ראיתי איך קיבלו את הנחמנים שם. אני לא קונה את זה. לעולם השמאל לא קיבל את החרדים. ניסינו אותם בתקופת רבין, ש"ס לפחות, וקיבלנו את תיק דרי, שזה תיק תפור. הייתי בכל המשפט שלו, זה תיק תפור מהתחלה ועד הסוף. השמאל לא אוהב את החרדים. יותר מכולם הוא מתאהב את החרדים. אתה, שנייה, אני עוצר אותך שנייה ונמשיך. אתה אומר שכל ההתהפכות של השמאל על דרי זה... מה שהיה באותה תקופה, כן, כמה ההגמוניה... שהרב עובדיה, שטחים תמורת שלום, ובאו לקראת, ורבין... אבל דרי הלך איתם. ובכל זאת עפרו את דרי, כי ראו מזרחי שמצליח, והווה איום על ההגמוניה, והנה זה ממשיך עד היום. למרות שהם הממשלה קצת השתנתה, אבל עדיין החונטה המשפטית בידי השמאל. השמאל לעולם לא קיבל את החרדים, לא את המזרחים, אנחנו רואים את זה בניר דוד, ודאי לא את הערבים. מה זאת אומרת? עד 77 זאת הייתה הברית. כן, אבל... החרדים אחר כך הלכו עם הימין פעם ראשונה כאיזשהו אקט היסטורי מטורף שאי אפשר היה להאמין לזה. אבל עד 77 הברית... הכי טבעית הייתה בין הדתיים, חרדים ומפלגת החרדים. זה משהו אחר. הרבה דברים לשמוע בכל חיים. בוא נחזור למחאות. כדאי לשמוע לחיים רמון. נכון, אבל אתה לא יכול להגיד דבר כזה. עזוב, חיים רמון. זה לא משנה. כל הסיפור זה שזאת הייתה הברית הטבעית. טוב, גיל, בוא נחזור למחאות, אנחנו מדברים פה על... ובמחאות אני נורא כאב לי גם לראות את הנחמנים מגיעים לשם, כי הכאב שלהם הוא כל כך צודק, האפליה הזאת שהפכו בכלל את כל הנושא של קורונה למלחמת דת, לא ראינו את זה בשום מקום בעולם, גם לא בארצות הברית מול ה-BLM, כאילו קורונה למלחמת דת ולחמת גזע זה משהו הזוי, וההרגשה פה של האפליה, הרעיון של האפליה זה בגלל ההפגנות של בלפור, שאנחנו רואים אלפים
כמה עשרות אלפים, אני לא יודע כמה, אבל 10,000, ככה זה מה שאומרים, זה המספרים כל שבוע, ובעבר זה היה גם פעמיים בשבוע. אני קורא לזה, כן, אפשר לקרוא לזה מסיבות הדבקה המוניות. הם שוכבים אחד על השני שם, ולא, לא, אתה נמצא כל שבוע. כל שבוע אני מסקר את זה. אני רוצה להמשיך את הנקודה. ודווקא לשם, הרי אתם מופלים בגלל ההפגנות האלה. בשביל זה, כאילו, פה היא אפליה, שאתם לא יכולים לנסוע לאומן כל עוד שההפגנות בבלפור ממשיכות. ואתם הולכים להשתתף בהפגנה הזאת, זה עשה לי צביטה בלב, והרגשתי פה, כאילו, ההשתתפות לא הייתה במקום. אני רוצה, תראה, יש פה איזשהו פאול רציני. כל הסיפור של הדברור של אומן. כן. אני שומעת את הסוגיה מכאן ולכאן, לא משנה כרגע דעתי בעניין, אבל הסיפור עם אומן מקבל פה פספוס ענק. הוצא מדווה וכו' וכו' וכו'. יש פה בעיה שאנחנו לא יודעים כמה הדבקות יש במחאות הללו, ולכן מבחינה עובדתית אתה לא יכול להתעמת עם המדווה של אומן. עכשיו מגיע רוני גמזו, שיש לי המון דברים טובים לומר עליו, אבל בעניין הזה הוא החטיא את המטרה לגמרי. שלח מכתב לנשיא אוקראינה, עקף את ראש הממשלה, את הנשיא ואת שר הבריאות, את כולם הוא עקף. אני אומרת שהוא נשאל על כך והוא אמר שהוא עקף אותם, כלומר הוא אמר לא שאלתי אותם, צריך שהציבור ידע את זה. ושלח מכתב לנשיא אוקראינה, נשיא אוקראינה בטעות חשב שזו החלטה של נתניהו. בצדק הוא חשב, ומה שקורה עכשיו, הוא הזהיר את האוקראינה, נשיא אוקראינה, מהיהודים. היהודים, תקשיב, זה גובל באנטישמיות. הוא מזכיר את הגויים היהודים, שזה אנטישמיות לכל עכשיו, דבר. עכשיו, אני לא מצדיקה את העניין, אבל אני אומרת, למה גם זו לא פועל בהידברות? למה הכל ראש בקיר וזה? עכשיו, אם אותם אנשי הברסלבים היו רואים, לא היו רואים את המחאות האלה, היו אומרים, זה לא קיים במחאות, היו אומרים, אוקיי, בוא נפעיל שיקול דעת. ברגע שהם רואים את המחאות האלה, וכמו שאתה אומר מסיבות הדבקה, יש פה פאול רציני. בדיוק. המילה שאתה אומרת זה פאול וזה ממש נכון, כי מה שגורם להם להרגיש מופלים לרעה, ומה שגורם להם לזם זה בגלל ההפגנות, זה לא בגלל שום דבר אחר. הרי בוא נאמר שאם אומן היה בתקופה של ליל הסדר או יום העצמאות, שכולם סגורים והלכו גדודים ששוטרים ברחוב, שאנשים לא יצאו מהבית, והיו אומרים להם, גם אתם לא נוסעים לאומן, כולם היו מקבלים את זה. אבל כרגע שהם רואים את האלפים, גם בתת מודע שלהם, הם מודעים למה שקורה כל מוצאי שבת בבלפור, ולהם אומרים לא לנסוע, אז הם מרגישים פה שכמו שאתה אומרת, פאוול. זאת הנקודה, ופה המדינה מפספסת. המדינה אסרה לנו דברים הכי אלמנטריים שיכול להיות. לא לעשות ליל הסדר עם הסבא והסבתא, עם ההורים. אסרה לנו ללכת עד 500 מטר מהבית. פילה בבית כנסת. מטורפים בית כנסת, שבת, ודאי. ביום כן? שבת, מוגבלים. עדיין, עד היום. סרטון של ההופעה שהייתה, ההופעה שהייתה ביום שישי, קבלת שבת, בסדר? המונים, עשו הופעה של רן צור, המונים, בלי מסכות, זה ממש סכנה. נכון, ועוד פעם אני אגיד, השב"כ ומשרד הבריאות לא מפרסמים נתונים, לדעתי זה באופן מכוון. כנראה שזה מכוון, זה נראה שזה מכוון, כי לא היה אפילו הדבקה אחת בבלפור, הרי סטטיסטית היה צריך להיות הדבקה אחת. לא כולם באים לשם מערים ירוקות, יש גם מערים אדומות. הדבקה אחת הוא שמענו. מי השם בכל מה שאתם מדברים עליו? באמת, אני שואל למי הביקורת. מנדלבליט והחונטה המשפטית. הוא קשור מפרסם באתר של משרד הבריאות, באיזה סופר היה כולם חולי קורונה. כולם יודעים שבלפור זה קודש קודשים. כל הממשלה הזאת, הנה, אנחנו רואים את תכף נראה את רן צור. אנחנו, כל הממשלה הזאת אשמה במה שקורה עם המחאות. לקחו את ההשפעה, הנה, ההופעה של רן צור, שימו לב את הכמות של האנשים, זה פשוט הופעה של, תראה, אסרו הופעות, אז אמרו, יאללה, נעשה הופעה בהפגנה, ואז זה מאושר. תראה מה קורה שם, תראה את האנשים מאחורה, בלי מסכות, זה פשוט לא נתפס, פשוט... נכון, אבל אני חושב שאנחנו... דווקא אלה עם מסכות, אני לא בא להגן, אבל... תראה איזה צפיפות. דווקא החברה אלה עם מסכות. תקשיב, זה לא מעניין אותי שהם אנשי שמאל, זה באמת סכנה לבריאות. זה נכון, זה נכון. את באמת חושבת, אבל שגם זו עשה את הדברים האלה, עם כל ה... תראה, גם זו... עם כל זה שביבי באמת שולט, עוד פעם לזכותו אני אומר, ביד רמה בכל דבר, הוא לא שולט. הוא היה נותן ככה לגם זו לעשות עם... תראה, גם זו, אני אגיד לך, יש לו שתי בעיות. ביבי יודע לשלוט. גם זו יש לו שתי בעיות, וגם זו לא איש שמאל, אי אפשר לחשוב שהוא איש שמאל. אבל הוא מבין בתקשורת, הוא יודע מה התקשורת מצפה ממנו. יש לו שתי טעויות. אני אגיד לכם, הוא אחד אוהב מאוד תקשורת, ודבר שני, הוא לא הולך ראש בקיר, הוא לא הולך בהידברות. אני הבנתי את זה כבר מכל המהלכים, רעיונות שלו, נחום ברנע בסוף השבוע וכולי. בלי שביבי יודע כן, הוא אמר את זה, לא קונה. תקרא את נחום ברנע, זה בסדר. תקרא את נחום ברנע, נחום ברנע לא שואל את ראש הממשלה, שאל את גמזו. אני נותן לביבי קרדיט יותר ממה שאתם נותנים לו, ואני חושב שהדברים האלה לא יכולים לקרות במשמרת של ביבי בלי ידיעתו. קרה, גיל, תבדוק אותי, קרה. אז מי שלח, למה מיקי זוהר התפוצץ עליו למחרת? הכל פה היה משחק? עד כדי כך ביבי רמאי ונוחל. רמאי? למה רמאי? שהוא ישלח את מיקי זוהר למחרת. לא רמאי, הוא דואג לבריאות של כולנו. סליחה, נתניהו הכחיש, אמר שזה פייק ניוז, שהוא לא פנה לאוקראינה. התייחסות שלך לכל השיחה הזאת?
אני חושב שלא יכול להיות שגם זו ככה פנה לאוקראינה. עכשיו, חוץ מזה, להפך... אני שולחת אותך לקרוא את נחום ברנע אחרי השידור. אז והיא, בסדר. לא קונה את זה שביבי חלש ולא יודע מה קורה איתו ועושים לו מתחת פני השטח דברים. חוץ מזה שהקימו את ועדת השרים המיוחדת. עם זאב אלקין בראשה לגבי אומן. זאב אלקין בראשה. אבל בינתיים אוקראינה סגרו את השערים שלהם לזרים בכלל, לא רק לישראלים, לזרים בכלל. אז אני לא כך מבין מה זה יעזור. אם עכשיו אלקין יגיד שמותר ל-X אנשים להגיע לשם, אתה לא יכול לנהוג עם ציבור רחב ככל שיהיה, אתה לא יכול לנהוג איתו בכזו יד קשה, כי עכשיו, בשעה זו, יש אלפי ברסלבים באומן, אלפים, שמצאו את הדרך ונסעו. אז למה כל הבלגן הזה? תמצא מתווה, תלך לפי המתווה, הם התחייבו, הם הביאו על חשבונם מכשירי הנשמה, והם הביאו סיוע רפואי, הביאו הכל על חשבונם, התחייבו למלוניות, הכל. גנץ עכשיו, אגב, שר הביטחון גנץ, כתב שהם יחזרו למלוניות אחרי אומן. אפשר לסדר את הדברים, נכון שזה לא אולטימטיבי, נכון שיש המון, גם זו קרא לזה פולקלור. זה אמונה של אנשים, לא מדברים ככה על אמונה של אנשים. אפשר ללכת ברוח טובה ולסגור את העניינים האלה. וזו הבעיה של גמזו, משפט אחרון, כן. אני רוצה עוד נקודה. הברסלבים, אם אתם יודעים, הם לא מיינסטרים חרדים, מאוד מפולגים, הם לא, אין להם מנהיג, אין להם הנהגה ברורה. היחיד שדואג להם, לא רק בממשלה, בכל השנים האחרונות, משום מה זה השר אריה דרעי. הוא בכלל נהיה הפרויקטור של הציבור החרדי לפתור את כל הבעיות, והוא דואג להם כל השנה, כשר הפנים בעיקר, בעיות של ויזות, מעצרים, וכל ההסתבכויות שלהם באומן ובכלל נושאים מקברי צדיקים בעולם, הוא דואג להם יום-יום. הזעם שהיה עליו כל כך לא בצדק מצד הברסלבים, אני חושב שהם צריכים להתעשת על עצמם ולחשוב פעמיים, זה השר שהכי דואג להם, כן. שאני נורא מתפעל מזה. אגב, גם הפעם השנייה לב... של דרעי זה היה מולבש על ידי השמאל? ודאי. אוקיי. כן, לא, לא ידעתי. כן, כן, שתהיה לו חרב מתהפכת עליו, שיאיים עליו, תיזהר, תעשה מה שאנחנו רוצים, או שתקיים את ההבטחה שלך מול גנץ וכולי. טוב, חברים, יאיר לוי, תודה רבה שהיית איתנו על המחאות האלה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות, מיד אחרינו חבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד יצטרף אלינו, יישארו עמנו. חזרנו, חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד, שלום. שלום וברכה, יערה. מה העניינים? איך פגרה מהכנסת, נכון? מה? אבל אתם עובדים. לגמרי. טוב, בוא נדבר, בוא נתחיל, הכי חשוב, יותר מהכל, הסרטון בחברון מלפני כמה ימים. ראינו חיילים שחוטפים, אנחנו רואים את זה כרגע על המסך, חיילים שחוטפים אבנים על הפנים, ממרחק ממש... אפס. ולא מגיבים. תראי, מה שראינו בחברון ביום שישי, זה בעצם שידור חוזר של מה שראינו השבוע ברצח של הרב אוחיון, לדעת כמה עדים שראו שם שוטרים שלא הגיבו בתגובה הנדרשת. זה מה שראינו לפני קצת יותר משבוע בעיר העתיקה, עם הלוחם מקס, שהוא דווקא הגיב, אבל שאר החיילים ברחו. וזה בעצם לופ של אותו מחזה. כלומר, הלוקיישן משתנה, השחקנים מתחלפים, אבל זה אותו מחזה אבסורד, שבו החיילים שלנו, הלוחמים וטובי הלוחמים, מאבדים את האינסטינקטים, לא חותרים למגע, לא פועלים כמו שמצופה מלוחמים, ולכן, וזה בעיניי הדבר החשוב, מבחינת כל אזרח ישראלי שראה את המחזה הזה ואת התופעה הזאת. ולכן אני ביקשתי מיושב ראש ועדת חוץ וביטחון צביקה האוזר לכנס את הוועדה, להביא את הרמטכ"ל, להביא את שר הביטחון ולשאול... תהיה? אם... תתקיים תהיה, הוועדה? אני בטוח שתהיה. מה הפקודות העדכניות היום בצהל? אלו הנורמות המצופות מחיילי צהל? אלו הנורמות המצופות? איך צהל מגיע? ואני רוצה להזכיר לך שנייה, כיוון שאנשים ברשתות אמרו, מדובר על אבן. אבן רצחה לא מזמן. היית שם גם לום. היה גם לום, אבל גם האבן, ממרחק אפס, כמו שאמרת, רצחה לא מזמן. חצי בלוק, חצי לבנה, כמו שאמר השופט קרה. רצחה את עמית בני גל, רצחה את לבלוויץ', רצחה את אשר, אני מזכיר לך, ויונתן פלמר, רצחה את אדל ביטון, אבן זה כלי נשק. ואם ממרחק אפס חיילים מגיבים ככה, זה דורש חשבון אפס שלנו, איך הבאנו אנחנו את החיילים למצב הזה. ולכן, שר הביטחון והרמטכ"ל, שדווקא הוכיח את עצמו בשנים האחרונות כאדם עם עמוד שדרה, כאדם שיכול לעשות שינויים בצבא, צריכים לבוא לוועדה ולתת תשובות לשאלות האלו, איך הגענו למצב הזה, מה הם נורמות... תגיד, יצא לך לשוחח נגד עם שר הביטחון או רמטכ"ל או בכירים בצה"ל? לא. תרם, אנחנו נעשה את זה בוועדה, אני רק רוצה להוסיף עוד דבר אחד שהוא כן חשוב. גם מה הנורמות היום, גם מה עבר על החיילים לבצע תחקיר שר ביטחון ששותק, כלומר עובר לסדר היום, לא מבצע תפקידו. מה קרה לחיילים אלו? ואגב, מה קרה לרוצח הזה, שכמעט רצח?
רוצח בפוטנציה. רוצח בפוטנציה. מה מצבו? הוא נעצר? הרי התמונות שלו בכל הרשתות. הוא נעצר, הוא הובא ל... יוגש נגדו כתב אישום, על ניסיון וחבלה בפנימה. תגיד, איך אנחנו מגיעים למצב הזה? איך הגענו למצב הזה? איך צבא הגנה לישראל, שבאמת הוא התפארת שלנו, כל אחד מחובר בליבו, בנפשו, לא אגיד כל אחד, יש כאלה שכבר לא במדינת ישראל, אבל אני מאמינה שרוב הציבור הישראלי, איך הגענו למצב הזה? תראי, צהל, כמייצג הכי ליבתי של הלאומיות ושל השמירה למדינת ישראל, נמצא תחת מתקפה רב-מערכתית. זה תרבות, זה משפטיזציה. בסופו של דבר יש איזשהו ניסיון, בהקשר שאנחנו מדברים, של אזרחיזציה של הסכסוך. ואז חיילים הופכים לסדרניים, ואז מחבל רוצח לכל דבר ועניין. כמו שאני אומר, ששבוע שעבר יכל לרצוח את הרב החיון, ולרצוח את עמית בניגל, לא חוסך מכם את כמות השברים שריסקו את הגולגולת של עמית בניגל מאותה חצי לבנה, וחצי לבנה, ואנחנו עוברים איזו אזרחיזציה כזאת, כאילו מדובר על איזה סכסוך אזרחי, כאילו ענישה היא ענישה פלילית. מה זאת אומרת ששני השופטים אומרים, מתחילים לדון במניעים הומניטריים לעונש כשהם לא הורסים את בית המחבל? במשפחתו. אנחנו מדברים על ענישה פלילית, אנחנו מדברים על פעולה צבאית מלחמתית להרתעה. אנחנו רוצים להרוס, תקנה 119, שעליה דנו בוועדה לפני כשבועיים, להרוס את בתי המחבלים, נועדה כדי ששמונת הילדים של אותו אבו בקר, הם לא יהפכו להיות רוצחים פעם הבאה. חבר כנסת הלוי, זה קורה במשמרת שלכם. וזה כבר, וזה לא, אתה יודע, בגץ הולך ונהיה יותר קיצוני בהחלטות האלו, אבל זה קורה במשמרת שלכם, ואנחנו, הציבור עוד יותר לא יודע איך להתנהל עם הדבר הזה. אנחנו ללא ספק מגיעים לצומת T, שב-25 שנה האחרונות אנחנו במדרון מהיר מאוד אל הצומת הזאת, מפסק דין המזרחי, סליחה שאני מטריח את הצופים בפסק דין לפני 25 שנה, אבל מנקודת הציון הזאת, שבה פרופסור ברק החליט שהכל שפיט, שזכות העמידה היא רחבה, כל אחד יכול להיכנס בשערי בית המשפט, שהוא ימציא יש מאין כלי התערבות, כמו מידתיות וסבירות ופרשנות תכליתית, מה זה הדבר הזה של, מה זה מידתיות? שאדון מני מזוז והשופט קרא קמים בבוקר, כי זה טעמם האישי, זה הקפה שהם שתו באותו בוקר, הם אומרים זה לא מידתי. והשופטת וילנר אומרת שזה מידתי. ופסיקת בית המשפט העליון עצמו, ברוב גדול אורך, אומרים זה מידתי. אז לשים בקלפי מפלגת בגז, אני באמת הכלים, לא מבינה, אני לא מבינה. כל, יש פה אחריות לשר הביטחון? אז בואו נתחיל ככה, יש מדינות, אני מזכיר לך 22 כן. מדינות בארצות הברית, שהאזרחים בוחרים בקלפי את השופטים. יש 16 מדינות בארצות הברית שהם מאשררים את הבחירה הזאת. רק בישראל היא המדינה הדמוקרטית היחידה, חוץ מארדואן ויוון מאיזשהם סיבות היסטוריות, ארדואן אמרו שאנחנו ארדואן. כן. חוץ מארדואן ויוון, המדינות הדמוקרטיות, ב-OECD, היחידה שבה שופטים ממנים את עצמם, יש להם וטו על המינוי שלהם עצמם, זה הדמוקרטיה היחידה. אגב, אם הם לא היו מחליטים אחרות ערכיות, פוליטיות, ציבוריות, מילא, אבל הם הרי תופסים את החבל בשתי הקצוות. הם מצד אחד מכריעים הכרעות פוליטיות, ערכיות, ציבוריות, מצד שני הם עושים את זה על פי אמות המידה של הציבור הנאור, כמו שקרא לזה פעם ברק. כלומר, על פי אמות המידה של חבורת רחביה, על פי אמות המידה שלהם. אז מה השורה התחתונה, חבר כנסת הלוי, אנחנו מסכימים על הכל. שורה התחתונה שברור שחייב להיות שינוי, ואני חושב שהליכוד היום בשל, ויש קבוצות מאוד חזקות בתוך הליכוד, ובתוך חברי הכנסת של הליכוד, שברור להם שבהיבט הזה, שבצדק, מה, תצביעו בעד פסקת ההתגברות אני נגד פסקת ההתגברות, כיוון שפסקת ההתגברות, להפך, היא נותנת לגיטימציה לשופטים, בוודאי שמדובר על פסקת התגברות ספציפית בחוק מסוים, היא נותנת לגיטימציה לשופטים לומר, אנחנו יכולים לפסול חוקים של המחוקק, מה שצריך. ההצעה של שקד, אתה מדבר על ההצעה של שקד. היא הצעה לא טובה. היא לא חייבת להיות... היא הצעה לא טובה. בסדר, אבל צריך להגיד, בהצעה של שקד יש אופציה בחוק, ממש בחקיקה, ששופטים יפסלו חוקים. אתם לא חייבים ללכת עם ההצעה הזאת? אמת? אז אני אומר שוב, תראו, אנחנו נמצאים, נאמר ככה, באופן כללי, ישראל חייבת לחזור לגבולות 1992. ישראל צריכה לחזור לגבולות 1992, קרי, לחזור למצב שהיה בין רשויות השלטון, ולהעמיד שם גדר הפרדה. כמו בכל מדינה נורמלית, בסדר? כל דמוקרטיה שפויה, שבה האזרחים קובעים את גורלם, האזרחים מעצבים את חייהם. לא חבורה, מכובדת ככל שתהיה, חכמה ככל שתהיה, היא תקום בבוקר, והיא תקבע את גורלנו ותעצב את חיינו. זה שוד החירות של אזרחי ישראל. תגיד, מה החירות של... רגע, ולכן אנחנו צריכים שינוי, אני רק רוצה להיות ביושר, לענות על השאלה שלך. כן. הליכוד אכן הרבה מאוד שנים, בא עם רעיונות טובים באופן כללי, אבל היו חסרים לו אנשי מנהל ומשפט, כדי שיעשו את השינויים האלו. היום יש פייט, קודם כל. ובפייט הזה אנחנו ננצח, כי הדמוקרטיה הישראלית חייבת לנצח. אם לא הייתה תקשורת ימנית, לא הייתה פייט. בקואליציה... בוא נסכים.
אם לא הייתה תקשורת ימנית, לא הייתה פייט, לא, אני אומרת לך, גם הרשות החברתיות, החקים של הליכוד עשו ככה, ככה, לא רצו לראות, לא רצו לשמוע, במשך שנים, שנים על גבי שנים. שהעבירו את חוקי היסוד, ותסתכלי, אני שולח את הצופים לסרטים של אותה, לערוץ הכנסת באותו לילה שמעבירים, אז עזבי שזה היה שתיים בלילה, ושתיים בלילה בכנסת אפשר להעביר הרבה דברים, אנשים, אבל עזבי את הלילה. עומדים שם אנשים, אני לא רוצה להזכיר את השם, חברי כנסת, לא מבינים מה מדובר. אומרים, כבוד האדם, זה דבר חשוב, לא מבינים. דן מרידור הבין היטב. מיקי איתן היחיד שהזהיר מראש, ואני אומר שוב, רגע, עכשיו בואי נדבר עכשיו. דן מרידור שניים, דן מרידור ואהרון ברק הבינו היטב, שניים. נכון. אבל אני רוצה לשמוע ממך גם מה חלקו של שר הביטחון בכל ההתנהלות הזו של צה"ל. תראי, שר הביטחון במדינה מתוקנת, ואני מקווה שהוא שם, הוא צריך מחר בבוקר לקרוא לרמטכ"ל אביב כוכבי, לבקש ממנו לבצע תחקיר יסודי, מה עבר לאנשים בראש, לדעת מה מערכת הביטחון עשתה עם אותו רוצח בפוטנציה שכמעט השיג את מבוקשו הרע. אני כן יכול לומר לך, וזה בהחלט מדאיג אותי, שאני לא בטוח שכשבראש המערכת, קרי שר הביטחון, עומד אדם שלא מכבר בריש גלי, התגאה בכך שהוא סיכן את חיילי גולני בסג'איה, בשביל לשמור על אזרחים מהצד השני, אני לא בטוח שהוא האיש שיעשה את המהפכה הזאת, אבל את יודעת, חודש אלול. אז זה רוח המפקד, אתה אומר זה רוח המפקד בצהל, שר הביטחון שאמר את האמירה הזאת, והוא אמר אותה, יש את זה מוקלט? כן. האמירה הזאת, ברור שהיא חלק, שוב אני אומר, מהמתקפה הרב-מערכתית על צהל, לסירוס של החיילים מבחינת הנורמות, התגובות שלהם, עד כדי איבוד אינסטינקטים טבעיים. לכן אני אומר, בני גנץ, בוא נאמר, הוא לא היה המועמד הראשון שלי לתקן את המצב נוכח האמירה שלו אז, שהוא מוכן לסכן את חיילי גולני. מוכן לסכן בשביל נורמות שהוא קרא להם, נורמות מוסריות. אלו נורמות מוסריות? יש מדינה בעולם שאלו הנורמות המוסריות שלה? זה תואם לאמנות הבינלאומיות? התשובה היא לא. התשובה היא לא. את יודעת שבאמנות הבינלאומיות אפשר להשיב אש, לא משנה אם זה בית הספר, אם יורים לך משם, מאותו מקור, גם אם זה בית ספר, גם אם זה מרפאה, אפשר להשיב אש, אם זה דבר פסיכי יותר. לא, אבל אנחנו לא מדברים, אני לא יודעים, הכל שחטו פה, גם יהודה ושומרון, הכל שחטו פה. כן, אז אני עדיין מצפה מבני גנץ, אני אומר שהוא ברוח הימים הנוראים המתקיימים לפתחנו, להגיע לוועדת חוץ וביטחון, אני בטוח שחבר הכנסת האוזר יכנס אותה, לבקש מהרמטכ"ל להגיע, לענות לשאלות שמטרידות כל אזרח ישראלי שראה את הסרטון הזה. טוב. גיל, אתה רוצה משפט להתייחס לעניין הזה? אני חושב שזה כמו שבכבישים המקום הכי מסוכן זה צומת, כי זה מפגש. כל זמן שבן אדם נוסע בכביש, זה בסדר, סיכוי יותר קטן לטונה. ברגע שיש מפגש, צריך לעשות הרבה מאוד לא דברים. לא סתם הגיע המפגש הזה. לא בדיוק. לא. עכשיו, כשאנחנו שם כל כך הרבה שנים, ביותר מדי מקומות, וכל כך חם שם, לא רק בימים האלה, שהסיטואציה מאוד מאוד טעונה, אין מנוס מהמפגשים האלה לפחות פעם בכמה זמן. ולכן מה שאני חושב זה שצריך להיות א', כמה שפחות שם, ב', בגושים הגדולים אנחנו יכולים להיות באופן שביבי בהמשך לרוח הפעילות שלו בימים האלה יכול לעשות ולסגור את זה אולי בצורה של נורמליזציה. אתה לא תשים שם צבא, ישחטו שם יהודים, מה זאת אומרת? בטח שצבא. מתמטיקה? בטח שצבא. אבל בגושים הגדולים, ואחרי שיש הסכמים לנורמליזציה, אני לא רוצה שלום עם אף אחד, ואני לא מצפה מאף אחד לכלום. אני רוצה... זו כבר התקדמות. אני רוצה, כי אני רואה את השטח, ואני רואה לאן הכל הולך, וזה בסדר גמור. גם עם מצרים, אנחנו לא כל היום מתחבקים פה עם מצרים, נכון? כן. אני רוצה נורמליזציה, אני רוצה שהגושים הגדולים יישארו שלנו, בשליטתנו, עם שמירה שלנו על הישראלים ששם, וכל מיני מקומות כאלה, מאחזים, מבודדים, ופה שם ושם מישהו, זה צמתים שבמזל לא כל רגע קורה. אני ממליץ לך הערה, קחי את גיל, תעלו למטוס, קחו תצ'ה, תגלו שישראל היא התנחלות מבודדת בלב אזור ערבי עוין. לא, גם... כל ההתנחלות הזאת מאבו דאבי, שעכשיו אנחנו ביחסים אחרים, ועד מרוקו תגלו מאות מיליונים שעדיין רוחשי רעתנו. לא, טוב, הוא גם יודע את עמדתי שההתיישבות היהודית בסוף מצילה את השטחים. אני לא רוצה להגיד לך מה אמר פרס על יהודה ושומרון, על הרי יהודה ושומרון, כמה הם חשובים. ברור, פרס ורבין שחקו את הישראלים שם. חבר'ה, אנחנו חייבים לסיים את הדיון הזה, למרות שהיה מעניין. עמית הלוי, ליכוד, תודה. תודה רבה. תודה רבה לך. אנחנו, מצטרף אלינו גלעד צביק, ישראל היום, שלום. היי, מה נשמע? בסדר, גלעד, מה העניינים? בסדר, בסדר גמור. ראית את הרעיון של המפכ"ל לשעבר, רוני אלשיך?
כן, ראיתי וקראתי בידיעות. מעניין אגב כמה רייטינג זה קיבל. תגיד, אתה יודע מה? אם אתה אומר שקראת בידיעות, אם קראת בידיעות, למה הייתה כזו חפיפה בין השאלות? גם אתה שמת לב לזה? כאילו אותם נושאים בדיוק עלו גם בידיעות וגם בערוץ 12. רגע, יערת רומזת שסיכמו מראש על הרעיון ואיזה שאלות ישאלו. ככה הרגשתי, קראתי בעיון את הכתבה, ארוכה מאוד, יש לומר, וגם ראיתי את הרעיון, כמעט אותם דברים, אותם תשובות, אותן שאלות כמעט. הרבה מלל, הרבה הרמות להנחתה, מעט מאוד תוכן, לא הרגשתי שזה היה מעניין בצורה כלשהי, וגם לדעתי די פשוט להפרחה, כאילו מי שבקיא... בוא נתחיל. פרטים, בוא נתחיל קודם כל ברמה הכי בסיסית, כן. ההזדעזעות של אנשך, מעניינים מהעבירות הנוראיות שראש הממשלה עשה, והוא תאר את זה בצורה כל כך דרמטית, בכזה פאטוס. קודם כל, בוא נודע על האמת, שניים מהתיקים זה תיקים תקדימיים, שי ניצן בעצמו, העניין של סיקור אוהד, זה משהו שלא היה קיים, לא בישראל, באף מקום בעולם, שהופכים סיקור אוהד למרכיב בעבירת שוחד. עכשיו, אתה אומר, אוקיי, זה היום ונורא, סיקור אוהד, אז בואו נבחן מה, איזה ריקורד יש להמשך. אני כבר לפני שנתיים נחשפו היומנים של המשך, ובעצם הסתכלתי, עשיתי סינכרון בין היומנים שלו, תאריכי פגישות והפגישות עם עיתונאים, לבין הפרסומים. ואת רואה ממש קורלציה, שהמשך נפגש עם עיתונאי מסוים, בימים אחרי זה יש הדלפות מגורמים בכירים, לעתים מהמחקר. שיחות סגורות, כמובן על עניינים של חקירות של נתניהו. עכשיו, המשטרה טענה בזמנו, היא אמרה לי, מה פתאום, אין שום קשר, כן? ברור, כי כנראה הם חושבים שבאמת לכולם אין כל כך... ברור. אברמוביץ' תיאר אותו בהתחלה, איש הבית היהודי, מתנחל, נכון? כן, אבל אנחנו רואים עם אברמוביץ' זה היה מעניין, הרי בתחילת ה-2017, הרי אנחנו זוכרים שאלשך בהתחלה, הוא היה אימה של העיתונאים, הוא אמר, אני... את הנהלים של השבק, אני לא יודע מה אומר מילים האלה, אבל לא היו הדלפות, והכתבי משטרה התרעמו והיה בלגן, ולכן גם אברמוביץ' אמר, הבחור הזה הוא עם הכיפה על הראש, הוא לא היה בפעילות כן. של המוח, רץ לבית היהודי, הדברים שאנחנו מכירים. אז גויס גם ליאור חורב מיודענו, לא מכרז, תמורת סכום יפה. ברגיל. פתאום השתנה אותו, אנחנו יודעים שאברמוביץ' נפגש עם אלשך, ביום חמישי מסוים, בסוף אוגוסט, ממש לפני 3 שנים, ויום אחרי זה באולפן שישי, אברמוביץ' ידע לספר איך אלשך בקיא, והוא יודע את כל הדברים, באותו זמן אגב, לא ידענו כמובן שהם נפגשו, זה בדיעבד. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד פה, אגב, זה בסדר, זה הגיוני, ככה דברים עובדים, ככה עובד תקשורת עם פוליטיקאים או אנשי ציבור. נכון. משתמשים בתקשורת בשביל לקדם את עצמך, בשביל שאת... לא, אבל בוא, אתה יודע מה, בוא נתקדם שלב. הזוי. בוא נתקדם עוד שלב. מתפרסם רעיון גדול שלו בידיעות אחרונות. ידיעות אחרונות, ככה אני מצטטת מהתזכיר של שי ניצן. שי ניצן אמר שהתאגידים חייבים לעמוד לדין, ואז תיק 2000 ולכאורה מחויב להעמיד לדין את ידיעות. איפה קורה כל הכתבה הגדולה הזאת וכל הסיקור? בידיעות, שהמול של אונוני מוזס עומד לדין בתיק 2000, כל הדבר הזה, ו... מה שנקרא, התאגידים עדיין בבדיקה אצל מנדלבליט. אחר כך אתה רואה גם את הדברים שהוא אומר. שמת לב שהוא אומר, בריאיון בידיעות, הוא אומר שם, על הסיקור עוד, על תיק 2000, הוא אומר, את תיק 2000 נתניהו עומד לדין, בגלל שכבר יש שם עניינים של רגולציה וחקיקה. ואתה יודע, אני ציפיתי מהמראיין, שישאל אותו רגע, מה עם חוק ישראל היום? אתה מדבר על סיקור עוד תמורת חקיקה. אז למה חוק ישראל היום? לא עמדו אנשים לדין. באמת ציפית, לא יודע, מרואיינים, אני לא רוצה לחשוב שהכל שם יחסי ציבור מכור מראש. ברור שלא ישאלו, ברור שאם מדברים, הרי אנחנו יודעים על חוק ישראל היום, מי שלא כל כך בקיא או לא כל כך זוכר, זה החוק שבעצם ב-2014 שמעת, אגב, אני מישראל היום. כן, כן. תגידו, כן, אבל זה היה לפני שהייתי בישראל היום. בעצם חוק לסגירת ישראל היום, בכל מיני תואנות שונות ומשונות, שבעצם ידוע היום שידיעות היה מעורב. איתן קבל ניסח את החוק, הוא אמר, מוזס היה מעורב בניסוחו של הטיוטות, ציפי ליבני, בזמנו שרת המשפטים, הציגה חוות דעת של ידיעות מנוגדת. של הכלכלן של ידיעות, כן.
שיצא החוות דעת, דחתה את החוות דעת של המשנה ליועץ המשפטי בוועדת שרים, היה שם סיפור גדול. עכשיו אנחנו יודעים, עכשיו אנחנו אומרים, מה, אז אתה אומר לעצמך, רגע, אז בוא נבדוק, עוד פעם, זה הכל בהנחה שסיקור רואה את זה שוחד, כן? כן. הוא אמר בזמנו, לא היה לנו בשר, המשך אמר, לא היה לנו בשר על חוק ישראל היום, אז בוא נספק קצת בשר, כן? אם נגיד ליברמן, שהמפלגה היחידה שהצביעה פה אחד בעד חוק ישראל היום, ואחד מהאנשים של הבית היהודי גם חתומים על הצעת החוק, אם ליברמן מקבל אינסוף שערים, וכתבות תועדות, וכתבות במוסף, וכל יום, כל יומיים ידיעה לציטוטים מפיל ליברמן, באמת, ברמה שאתה אומר לעצמך, אין ספק שיש פה סיקור אוהד, כן? כן. אז, בוא נבדוק את זה. בוא נגיד מילה, גלעד, גם על הממד החמישי כחייבים. אני חושב שזה פלילי, אבל זה פשוט מגוחך. אם זה פלילי, איך אתה יכול להגיד שזה לא פלילי? כן. זה משהו שלא באמת, אין לו בעיה באמת עם הערכים, ואין לו בעיה באמת עם סיקור אוהד. לשמאל יש בעיה עם ביבי, ולכן הוא רוצה להפיל אותו. והמשך, לצערנו, הבין איפה מרוחה... בוא נגיד מילה על הממד החמישי, כי אנחנו חייבים לפני סיום, הממד החמישי. גם, חוזרים לעניין הזה, צריך להגיד, היום החקירה נמצאת ברשות לתחרות, כן? בלתי נתפס שהחקירה עברה לרשות התחרות, כאילו מסלול הישיר לטיוח, זה שונה השם, זה אותו גוף. כן, אגב, זה קטע מעניין, שהוא אומר בריאיון, אני התקשרתי לגבות ולחזק את מנדלבליט, בו בזמן שבעצם אנחנו עוד לא יודעים מה קוראים המימד החמישי. שמנדלבליט אחראי לחקירה. כן, כן, אז זה נחמד. מדהים. ישיר, אתה יכול לחזק את האיש שבעצם עם היד על השלדר, באמת, לאחרונה באמת אנחנו יודעים שמנדלבליט בעצם לקח מדן אלדד את החקירה של מימד החמישי, אנחנו מדברים על 50 מיליון שקלים ללא מכרז, לחברה שגנץ היה יושב ראש דירקטוריון, והוא עברו כן. פעם מיליון, ולטענת המבקר היה שם סוג של מתג שווא, אבל גם המשטרה, איך לא בדקתם? אגב, הוא אומר שם שני דברים, הוא אומר, אנחנו בדקנו עם עוד חברות, לפי דוח המבקר, הבדיקה לא הייתה מספקת, הם עשו גוגל במרשתת, ממש מתואר שם בדוח המבקר, התיאור, איך הם עשו, נכנסו לגוגל, בדקו, ומבחינת המבקר זה לא הייתה בדיקה מספקת, והוא גם מדבר על כך שהוא ישב עם גנץ, הוא אומר, מה לי ולגנץ, אני לא הכרתי אותו, המראיינת שכחה לשאול אותו, מה עם סאו, מה עם דודי כהן, אחיו של ממלא מקום מפכ"ל הנוכחי מוטי כהן, שישב באותה פגישות, היה יועץ החברה, כלומר, הדברים האלה נמחקו, זה אלשך יוצא ככה מהרעיונות האלה חלק חלק. זה היה רעיון של סיקור רועד. אם חברים, אם רציתם לראות איך נראה סיקור רועד, תפתחו את האחרונות, תראו ערוץ 2, ותראו איך נראה הרעיון בסיקור רועד. גלעד צביק, ישראל היום, תודה רבה על הדברים הללו, תודה. תודה רבה. טוב, אני רק יוסיף עוד משפט אחרון, עדיין ממשיך להגן על ריטמן, אותו ריטמן שנקבע, שלפי בגץ נקבע, שהמתלוננת נגדו בהטרדה מינית דוברת אמת, אלשך ממשיך להגן עליו כבר 4 שנים, פעם אחר פעם, מבזה את המתלוננת על הטרדה מינית בפני כל עם ישראל. גיל, משפט שלך בעניין הזה. מה שאני שומע פה ב-48 דקות האחרונות, כן. זה כמה ביבי חלש, כמה ביבי לא שולט. לא, מה הקשר? כמה ביבי לא יודע למנות אנשים. תתייחס ענייני לאלשך, הבן אדם יושב ומשקר ברעיון, שקר ועוד שקר ועוד שקר, מבזה מתלוננת על הטרדה מינית, לא ראיתי דבר כזה מעולם, יושבת מראיינת שהיא מתעדרת בפמיניזם לעתים קרובות, וכאילו זה עובר חלק, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אז איך נגיע לשם? מי הביא אותו לשם? לא יודעת, מי שהביא אותו? אני באמת שומע את הדברים האלה. נתניהו מינה אותו, אבל נתניהו לא יכול לדעת את הדברים הללו לפני שהם קורים, מה זאת אומרת? אתה לא... אבל תמיד שאתה ממנה בן אדם, אתה... יש לך איזה רקורד עליו, אתה גם לוקח... אתם לא מתייחסים לשקרים שלו ולאמירות שלו ולשחיתויות שאנחנו נחשפנו אליהם בדוח המבקר, אתם רק מתייחסים לביבי. א', מי זה אתם? וב', מי קובע מה זה השקרים? ומה זה... את לא יכולה לקבוע מה כל השקרים ומה זה וכל מילה שלו. אם כל מילה שלו באמת הייתה שקר, אז כנראה שזה לא היה עובר ככה, נכון? תאמין לי שכן. אני שומע פה הרבה תלונות לביבי, אני היום הצד שמגבה אותו, ואת כל הזמן מתחילת התוכנית. אני, יש לי הרבה ביקורת על אלשך כבר שנים, ואני אומרת את זה. מתחילת התוכנית, את נגד ביבי היום, זה אנחנו התהפכנו היום. על אל ביטון רוזן, שלנו, מה עניינים? בסדר גמור, מה שלומך? קבינט קורונה? כן, קבינט קורונה צפוי להתכנס הערב, לקראת השעה 6. קודם לכן בוועדת השרים ידונו על סוגיית אומן. אני חושב שמעולם אומן לא היה כל כך דבר מדובר, בטח לא בממשלת. אגב, היה מדובר, היה מדובר, כי 10,000 טסים כל שנה, פשוט התקשורת הישראלית, כאילו, בגלל שזה, אתה יודע, זה לא עכשיו מה שקורה בצפון תל אביב, אז לא מתייחס לזה כל כך, אבל אומן זה אחד הדברים הכי, באמת, מבחינת...
מי שעולה לקברו של הרבי נחמן וכולי, אחד הדברים הכי מטורפים שכאן... מדובר על דבר גדול, דבר שהוא נהוג כבר הרבה מאוד שנים, אבל אני כן יכול להגיד, לפחות בכל מה שקשור בהתעסקות בנגיף הקורונה, שהייתי הרבה יותר שמח שהשיח על נפטרים ועל תחלואה קשה היה לפחות חצי ממה שמתעסקים בסוגיית אומן בשבועות האחרונים. לגמרי. אז באמת היום פרופסור גמזו צפוי להביא את תוכנית הרמזור שהוא כל כך מתהדר בה כבר מספר שבועות לאישור בקבינט הקורונה. צפויה לעבור. היא צפויה לעבור בגלל שבני גנץ נפגש איתו היום ובאמת אמר שכל שרי כחול לבן צפויים כאחד לתמוך בה. יתרה מכך, לא, אני לא חושב שכאן נסתם הגולל. בסופו של דבר, כבר הרבה מאוד בכירים בתוך הפוליטיקה הישראלית, לרבות שרים גם בקבינט הקורונה, מבינים שיש משהו שהוא קצת בעייתי בהתנהלות של פרופסור גמזו. בסופו של דבר, הביאו בן אדם רופא כדי להתמודד עם מגפה שהיא פוגעת בבריאותם של אזרחי ישראל. הוא הרבה יותר כרגע מתעסק בעניינים וסוגיות כלכליות, מבלי להבין בכלכלה. הוא הרבה מאוד מתעסק בכל מיני דברים שהם אולי יותר פוליטיים, מדיניים, כל מיני גישורים עם האוכלוסייה הערבית, עם האוכלוסייה החרדית, שאותם הוא תוקף לא אחת על דברים שהם על גבול הגזענות. והתחלואה פשוט לא יורדת. 87 בני אדם נפטרו, רבים מאיתם צעירים, את יודעת, אנשים אולי אדישים לתמותה של אנשים יחסית מבוגרים, אבל חלקם גם אנשים צעירים. אתה היית חשוף לנתון הזה, גם זה התראיין בשבוע שעבר בגלץ, הוא אמר שהתחלואה בחברה הערבית עלתה מ-150 ל-500 איש ביום, נדבקים ביום, וכל זה קרה תוך 3 שבועות. כן. זה משהו שכמעט לא נחשפתי לנתון הזה בשום מקום, במקרה אמר את זה באיזה רעיון, אבל הוא עדיין ממשיך לתקוף את החברה החרדית, והחברה החרדית... הוא תוקף את החברה החרדית. ואגב, מה עושה אחמד טיבי? ולא שאלתי את יאיר לוי שישב פה קודם, כי הוא היה שם איזה בהם איזה ציוד שאחמד טיבי העלה. מה עושה אחמד טיבי? הולך למחאות השמאל. Okay. במקום לגרום לציבור שלו הערבי, החברה הערבית, ולהגיד להם, בואו נתאפס, בואו נמגר את זה בתוכנו, כי אין לי ספק שהאוכלוסייה הערבית סובלת מהדבר הזה, בוודאות. כולם. ואנחנו איתם בזה. כולם, כן. ואחמד טיבי הולך למחאות השמאל. אז בסופו של דבר, אני יכול רק להגיד לך לגבי התחלואה, שפרופסור גמזו אוהב באמת להפנות אצבע מאשימה כלפי אוכלוסייה חרדית, כלפי אוכלוסייה ערבית, אנשים שככה המיינסטרים הפוליטי והמיינסטרים בחברה הישראלית החילונית וגם השמאלנית אוהבת לתקוף, אז הוא ככה זורם עם הזרם. בסופו של דבר, שיש זינוק בתחלואה, מי מנהל מגן ישראל? מי הפרויקטור של הקורונה? מי אמור ואמון למנוע את התפשטות התחלואה? שיפנה קצת אצבע מאשימה אליו ויבחן איך 120 ביולי שהוא קיבל את המינוי באופן רשמי, היום אנחנו כבר תכף מגיעים ל-1 בספטמבר, התחלואה בישראל מזנקת ולא נבלמת אפילו לא במילימטר. הוא ממונה הקורונה, הוא קיבל את התפקיד, וכל מה שהוא מתעסק זה איך הוא מחזיר את כלכלת ישראל לפעול כסדרה. עשרות אנשים מתים מהנגיף הזה יום-יום במדינת ישראל, ואין שום תוכנית אמיתית לבלום את התפשטות הנגיף. אני רק אגיד במשפט אחרון, שראיתי ראיון עם בנט, שהוא כתב ספר, יש שאוהבו את זה, שלא אוהבו את זה. דבר אחד, אי אפשר להתעלם ממה שהוא אומר, וזה משהו שאני אומר אותו כבר חודשים ארוכים. הדבר היחיד שמנצח את הקורונה ויכול לבלום אותה משמעותית, זה סגר. ברור שאי אפשר לחיות בסגר, אבל שבועיים, שלושה של סגר אמיתי, זה הדבר היחיד שיכול לבלום פה תמותה. טוב, אני חלוקה עליך בעניין הזה, חושבת שיכול לעשות, יש דרכים אחרות. הוא שולח מכתב לנשיא אוקראינה, למה הוא לא שולח מכתב ליועמ"ש, ולשאול אותו מה קורה במחאות, למה המחאות נמשכות ולמה הוא מאפשר את הדבר הזה? ודיברנו על זה כבר בתחילת השידור. ראש ממשלת ישראל צריך לפטר את רוני גמזו בשנייה שהוא שלח מכתב, מבלי ידיעתו של שר הבריאות ושל ראש הממשלה. והנשיא. נשיא המדינה. הוא זה. לסיום, השרים של המפלגות החרדיות, איך יצביעו על הרמזור? אני, להבנתי, בין החרדים, בין פרופסור גמזו יש קרע שלא הצליחו לאחות אותו. על פי מה שאני מכיר, לא בוודאות, כנראה שהם התנגדו לכך, אבל בסופו של דבר, אם בקבינט הפריטטי הזה כל שרי כחול לבן יצביעו בעד, וכל מי שמגיע מהגוש השמאלי בממשלה הזאת, כן. אז בסופו של דבר זה צפוי לעבור. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. בשמחה. גיל, אנחנו רוצים לעבור לאיזשהו נושא אחרון. בואו נראה את הציוץ, קודם כל נחל האסי, הקרן החדשה לישראל. המאבק על נחל האסי יחזיר אל סדר היום את רעיון הצדק החלוקתי שאנו מקדמים מיום הקמתה של הקרן החדשה לישראל. מה בכלל צדק חלוקתי ולמה חשוב שנדבר עליו? סרטון חדש וכולי. באים אנשי ימין, מה להגיד על הקרן החדשה? באים אנשי ימין,
ואומרים, אנחנו מסירים רגלנו מהמאבק, כי הקרן החדשה תומכת במאבק על נחל האסי, ומדברים שם על צדק חלוקתי. עכשיו אני אגיד לך, אני ניהלתי מאבק בעבר, שהקרן החדשה באה ונכנסה לתוך המאבק, וניסתה לקחת עליו, להתערב בו, להצטרף אליו וכו'. הם עושים את זה לעתים קרובות. הם עושים את זה כי יש איזשהו וקום, ובכל וקום הם ייכנסו, הם יביאו את האג'נדה שלהם, זכותם. מה עושה הימין? לוקח צעד אחורה, אומר, לא שלנו, הקרן שם, אנחנו בחוץ. מה דעתך על המאבק הזה? קודם כל, בוא נתחיל. תשמעי, היה כל ההדף של הסיפור הזה, כולל הנאום... של אורלי לוי הבקסיס. של אורלי לוי, כן. הנאום הרגשני, החזק, הזה. מה אני אגיד לך? זה... ההתייחסות לקרן החדשה, את יודעת מה? ההתייחסות לקרן החדשה היא דבר מעניין. אף פעם לא מדברים על זה. אתה אומר, הקרן החדשה. הקרן החדשה זה איזושהי קרן שבתוכה יש המון, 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 המון עמותות, המון. כן, אבל ברובן עמותות רדיקליות, פוסט-ציוניות הרבה פעמים, אנטי-ציוניות הרבה פעמים. זה לנפנף בסיפור הזה במקום לפתור את הסיפור הגדול. את יודעת מה? זאת העמדה שלי. זה לנפנף, עוד פעם, הקרן החדשה, דגל פלסטין בהפגנות, זה להתאפס לדברים הלא חשובים. טיבי הולך לשם, יש לנו עכשיו... באמת, כמו ש קיבלנו פה את הנתונים של התחלואה, וכל הנתונים האלה זה לפני ה-1 בספטמבר, שאגב זה גם דבר מטורף, שאין מתווה של המדינה שכל אחד יודע לאן הילדים שלו הולכים. אני לא יודע לאן הילדים שלי הולכים עוד יומיים ובאיזה שעות. נעסוק בזה מחר בהרחבה, אתה צודק ב-100% מה שקורה במשרד החינוך. ובסוף מנפנפים בדגל פלסטין ובקרן החדשה. לא מעניין, הדברים המהותיים... כדי שיהיה פה מעניין קצת. בסדר, אבל הדברים הם הרבה יותר מהותיים מהציוצים. גיל ביילין, תודה רבה שהיית איתנו היום בשידור הזה. תודה רבה. אנחנו סיימנו להיום זמן כנסת, נהיה כאן גם מחר מהאולפן. תודה רבה שצפיתם, אחרינו מבזק החדשות.